בתיבה הזו, אני לא אקרא את כל האותיות שלה, הבסיס A, B, C, D הוא ריבוע שצלעו A. ריבוע, כל הצלעות שוות. אז הצלע של הריבוע A, נחשום פה ופה. גובה התיבה 0.75A. רגע, גובה התיבה זה A, A tag, B, B tag, C, C tag, D, D tag, כל אלה גבהים והם שווים. אז הגובה של התיבה, אחד מאלה, זה 0.75A. הנקודה E היא האמצע של BC. אמצע של BC. חשב את הזווית שבין A tag E לבין הבסיס A, B, C, D. זו האמצע. המטרה פה בשאלות האלה זה לא לעבוד בתלת ממד, אלא לקחת משולשים להוציא אותם החוצה. זווית בין A tag ל-E לבין המישור, לבין הבסיס. איך מוצאים זווית בין ישר לבין מישור, בין ישר לבין בסיס? אני יודע שווה בין הישר לבין היטלו של הישר על המישור. אבל לרובנו, באמת, להבין, להסתכל, לזהות את ההיטל וכל זה. אני אתן לכם טכניקה קטנה שהיא עוזרת למצוא זווית בין ישר למישור. בין ישר לבסיס ABCD. הולכים לנקודת החיבור שבין הישר והמישור. ABCD וזה הישר. הנקודת חיבור בין הישר למישור זה E. מכאן הולכים עד קצה הישר. הגעתי לקצה הישר, הורד, תרשמו את זה כהוראות, הורד 90 מעלות, הורד קו מאונח למישור, הנה הורד קו מאונח למישור, ברור, זה מאונח למישור, נכון? היתגי, וסגור. ובואו נוציא את המשולש החוצה. לרוב יצאו לנו או משולשים ישרי זווית, או משולשים שווי שוקיים. זה יהיה משולש ישר זווית. אני רוצה שתפתחו אינטואיציה למה זה משולש ישר זווית, אני לא רוצה את הכללים האלה, אבל תפתחו אינטואיציה מתי זה ישר זווית, כי הגבלתי אתכם או משולש ושוקיים או ישר זווית. זה מונח למישור, נכון? הישר הזה, A tag, מונח למישור, אז תמיד הוא יהיה מונח לכל ישר על המישור שעובר דרך עקבו, זה נקרא, דרך הנקודה הזו. שוב, הישר הזה מונח למישור, זה המישור, הוא מונח לו, מונח למישור. אם הוא מונח למישור, אז הוא מונח לכל ישר שעובר במישור ועובר דרך A, דרך עקבו. לא תמיד צריך לנמק את זה לפרטי פרטים. אז המשולש הזה ישר זווית, קיבלתי החלטה. מה שצריך עכשיו זה גדלים. יש לי את זה, 0.75A. זה A, A tag. A tag E קשה לי למצוא, אבל את A, E, אתם יודעים מה, אני יכול למצוא. אני מוציא את המשולש הזה החוצה, וזה באמת משולש, זה אתם צריכים לדעת, זה משולש ישר זווית. בואו נראה למה. A, B, E. מה זה הזווית B? זה הזווית של הבסיס, של הריבוע, נכון? זה 90 מעלות. זה הזווית של הריבוע, 90 מעלות. A, B, אני יודע שזה A. B, E, אמרו ש-E זה האמצע, אז B זה חצי A. חצי מ-BC. בעזרת פיתגורס אני יכול למצוא את AE. AE שווה A בריבוע, ניצב בריבוע, ועוד ניצב שני בריבוע, ולא לעשות ככה. זה עולה בריבוע, לא ככה. לא 0.5A בריבוע כמו שכתבתי קודם. ושורש. לכו למחשבון, תעשו כמה זה 0.5 בריבוע, יגיד לכם 0.25. אז A בריבוע ועוד 0.25A בריבוע, ביחד זה 1 ועוד 0.25. AE זה שורש של 1.25A בריבוע. אז AE שווה שורש של A, כל אחד עושה, לוקח שורש ויוצא, שורש של A זה A, ושורש של 1.25, שורש של 1.25 זה שורש, אני ארשום את זה כמו שהוא כתב, שורש 5, חלקי 2. שורש
5 חלקי 2 A. אוקיי. אז זה AE. איפה יש לי אותו פה? הנה. אני במשולש הזה. שורש 5 חלקי 2 A. מה אנחנו מחפשים? לא אמרתי את הזווית, הוצאתי את המשולש. הזווית בין הישר למישור. זה הישר הזה שעשינו סגור. זה שעשה סגור, כן? הלכנו מהחיבור של הישר והמישור. קצה הקו, הורה 90 מעלות. שימו לב, הורה 90 מעלות, ולכן זה גם 90 מעלות. סגור. הקו שסוגר הוא ההיטל. זו הזווית בין הישר לבין הסגור. בין הישר לבין הסגור, זה. איך עושים? יש לנו ניצב מול הזווית וניצב ליד, נעשה טנגנס. כמובן שפה צריך להיזכר בטנגנס, סינוס וקוסינוס. 0.75A חלקי שורש 5 חלקי 2A. A ו-A מצטמצם, קיבלנו את זה שזה איזשהו מספר. חלקי 0.75, 1 חלקי אנס. זה טנגנס אלפא. אני עובד במחשבון, אני לא צריך את זה. שורש 5 חלקי 10. מה עושים עכשיו? שיפט טנגנס. שיפט טנגנס, רק תראו שאתם לא על רדיאנים. אלפא שווה 33.85. ממשיכים. חשב את הזווית A tag CB. מי זו? A tag CB. בואו נראה מה זה. A tag CB. התאלה זה במחברת שלכם, אתם שומרים. בואו נראה, עכשיו אני מחק. A tag CB. A tag CB. לא אמרו בין זווית בין ישר למישור וזה, בסדר? A tag CB. אני מוחק את זה, מה שעשיתי. A tag CB. אז אני מעביר A tag C. זה. אתם יודעים מה? אולי נעשה את זה פה. אתם רואים? A tag CB. אז כדי להשלים משולש, אני מעביר את זה. אז הנה המשולש. אני אוציא אותו רגע החוצה. A tag B C. 90 מעלות. אני אסביר למה 90 מעלות. המישור הזה, שימו לב. B C, איך אני יודע שזה משולש ישר זווית? מה שעשיתי פה? רגע. A tag C, B, סגור. איך אני יודע שזה 90 מעלות? B, C, קודם כל תכירו את הזוויות האלה, הן חוזרות על עצמם בכל הסרטוטים. חוזרות על עצמם, אז אתם תדעו. וגם צמצמתי לנו, אמרתי, או משולש ישר זווית או שווה שוקיים, לפחות בחומר הזה שלנו. B, C, הוא ישר שמאונח לפאה הזו, לקיר הזה, נכון? B, C, תחשבו, טבע, קופסת נעליים. זה מונח לכל זה, מונח למישור. אם הוא מונח למישור, אז הוא מונח לכל ישר על המישור שעובר דרכו. עוד פעם מזכיר את הקודם. אם ישר מונח למישור, אז זה מונח לכל ישר שעובר דרך העקב שלו, העקבו. זה העקב, הנה. זה הישר BC, זה העקב שלו. הוא מונח למישור הזה, ולכן הוא מונח לכל ישר על המישור. אז הוא זווית 90 מעלות. מה רצו? את A tag CB, A tag CB, ממש הפנו אותנו. A tag C, אין לי. B, C, יש לי. זה A, זה צלע הריבוע. אתם רואים מה אני עושה? אני כל פעם מתבונן. A tag E, A tag B, נכון, יש לי A tag B. שימו לב. מה אני שואל את עצמי? A tag B, איפה אני עוד רואה אותו? אני צריך אותו לפה. הוא נמצא גם במשולש הזה. A tag, זה כן אנחנו יודעים שזה משולש ישר זווית. A tag, A, B. אני צריך את זה. אתם רואים? זה אנחנו יודעים, זה משולש ישר זווית. זה החלק של המלבן, של הפאה הזו. זה לא צריך נימוקים. זה 0.75A וזה A. שוב, אם אני אעשה פיתגורס, אני אקבל את זה. A tag B שווה 0.75 A בריבוע, ככה, ועוד A בריבוע.
וזה שורש. ניקח את המחשבון, 0.75 בריבוע, זה 9 חלקי 16, זה ועוד אחד, ועוד אחד. יוצא לי A תג B שווה שורש של 1.5625 A בריבוע. השורש של A בריבוע זה A, והשורש של המספר, אני עושה שורש של המספר הזה, יוצא 1.25A. אני בא לפה, A תג B, 1.25A. מי זו הזווית שאנחנו רוצים? זה זו. זו הזווית, יש ניצב מול, ניצב ליד. אז טנגנס זווית C שווה 1.25A חלקי A. תצמצם. טנגנס C שווה 1.25. נלך למחשבון, נעשה שיפט, טנגנס 1.25, 51, 34. זו הזווית שביקשו. 51, 34. וסעיף ג' האחרון, בואו נשים את זה קרוב אלינו, רגע. אני פשוט לא רוצה למחור, כי אולי אני צריך איזה משולש, אבל בואו נראה. נתון ששטח המשולש, A tag, B, C. יפה. זה המשולש הזה, A tag, B, C. טוב מאוד. נתון שהשטח הזה הוא 40 סמ"ר, חשב את A, נראה לי בסדר. בואו נראה. זה 40, חשב את A. אז זה מאוד קל, אפשר למחוק. איך מוצאים שטח של משולש ישר זווית? ניצב כפול ניצב. ניצב כפול ניצב כפול A, זה A בריבוע, חלקי 2. נכפול כפול 2. זה שווה 40, שווה לשטח. 1.25 A בריבוע שווה 80. נחלק 80 חלקי 1.25. 64, A בריבוע שווה 64, נוציא שורש, A שווה 8. כמובן שהתוצאה השלילית פחות מעניינת אותנו, היא לא מעניינת אותנו, כי אנחנו מדברים על צלע. זה הכל חברים, להתאמן שוב, ולהתאמן שוב, ולהתאמן שוב, ולפתח את הראייה הזו. לימדתי אתכם איך למצוא זווית בין ישר למישור. חיבור בין הישר למישור, קצה הקו, הורה 90 מעלות, סגור. הסגור והקו זה הזווית שבין ישר למישור. מה עוד למדנו פה? דבר חשוב. אם הישר הזה מונח למישור הזה, אז הוא מונח, הישר BC מונח למישור הזה, מעצם המבנה של הטבע שאנחנו יודעים. אז הוא מונח לכל ישר על המישור הזה, שעובר דרך עקבו, העקב שלו. כלומר, הוא מונח לזה, הוא גם מונח לזה, והוא גם מונח לזה, והוא גם מונח לזה, אם אני אעביר. זה 90 מעלות, כן? כי הוא מונח לכל ישר על המישור העובר דרך עקבו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.